דורית וגיא דיין, באמצע שנות ה-30, הורים ל3 ועוד אחד בדרך. דורית למדה אגרונומיה, אבל עוסקת ברפלוקסולוגיה ונגרות. גיא למד אדריכלות, אבל עוסק בחינוך וחוואות. לא ידענו לאן אנחנו מגיעים, וככה, בלב האזור הכי סואן במדינה, גיא כיוון אותנו לשביל אפר קטן, שהוביל אותנו אל החיים הקסומים של משפחת דיין. מה העניינים, חבר'ה? וואו, איזה מקסים. הגעתם כל הכנופיה? ואתם, כל הכנופיה? כולם מוכנים? צייר לך אגס, צועד עליהם הדרך. טוב, אז אני גדלתי פה, לא רחוק, כל שדות, הרבה ילדים, תמימות כזאת והרבה שמחה. תמיד הייתי מאוד אופטימית. הכל בסדר, תמיד יודעת שהכל יסתדר, הכל נופל במקום. עד היום אני כזאת, אני חושבת. אף פעם לא חקרתי למה אני פה, מה... זאת אומרת, פשוט אני משווה את עצמי לגיא, גיא הוא הרבה יותר עמוק. עמוק, יותר בבולגן. אתה היית בן אדם שמח, קליל? בדיוק ההפך, משמח וקליל. כבד, מסובך מאוד. גם בתור ילד? הוא קצת השתחרר עם השנים, אבל הוא כזה, כן. הוא נהיה קצת יותר... בתור ילד, כן. כל הילדות שלי, מה זה ילדות? ילדות אצלי זה מכיתה, עד כיתה ו' הייתי ילד, כיתה ז', התהפכתי 180 מעלות, כאילו גיליתי שיש עולם בכיתה ז'. גיליתי שיש עולם, ומהר מאוד גיליתי שהעולם הזה הוא רע, הוא לא הוגן לחלוטין, שיש הבדלים בין אנשים. הבדלים, לא הבדלים ביניהם, אלא הבדלים בזכויות שלהם, במה שמותר להם לעשות. הייתי שקוע כל כולי בלנסות להבין בכל הבלגן המטורף הזה, מה התפקיד שלי? למה אני פה? למה באתי לפה? חיפשתי נואשות למלא את הבור שנחפר בי, זה היה באר ענקית, תהום בלי גבולות, שכל יום היא גדלה, כל יום רק נוספו לזה עוד דברים, אם זה מערכת החינוך, אם זה החברה, כל מה שהייתי שומע בחדשות, כל דבר רק התווסף והוציא עוד חול ועוד חול והעמיק את הבאר הזאת יותר ויותר. אז זה לא היה מעוצב, כאילו, השאלה הזאת, הבור הזה, הוא לא היה איזה משהו מנוסח לך בפנים. בכלל לא. השאלה המנוסחת הייתה, בסופו של דבר היא התרכזה אני פה, למה? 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 למה שאני אהיה פה? ועם כל הסבל הזה, למה אני צריך להישאר פה? פשוט גיליתי שאין שום טעם לכלום, ממש ככה, כלום, חסר טעם לחלוטין. והייתי מתנגח כמובן, מן הסתם, לא הסתדרתי, לא התאמתי לשום מסגרת. מתנגח בכל מסגרת, אם זה בבית, הייתי תמיד הכבשה השחורה מבחינתי. ובבית ספר, היינו שותים, וזה, הכל בשביל... יש לך חברים ויש לך חבורה בתא. תמיד יש לי מעט מאוד חברים, תמיד. לא הייתי, אף פעם לא הייתי חברותי מדי, גם היום לא. ובסדר, ואיתם מתי אנחנו צוחקים? כששותים ושזה, עושים שטויות, לא... מוציאים את עצמנו, אני הסתכלתי, להוציא את עצמי מהמצב הזה. לקחת מפלט מהמחשבות האלה. גדלתי בכפר סבא. לא, המשיכה לחיות, נולדתי איתה.
כל החיים שלי, כשהייתי יוצא את העיניים, הייתה לי תמונה מסוימת, וזה חלק ממנה. גבעה קטנה, עם בית קטן, וכמה בעלי חיים בחוץ, ואישה וילדים. מאז שאני זוכר את החלומות שלי, זה היה החלום שלי. הגשמתי אותו ב100%. אם היה 120, אז ב120, עד הטיפה האחרונה. אין עוד מה להגשים בחלום הזה. היום חלומות שונים לגמרי, זה לא... זה בהגשמה. חלומות היום בהגשמה. גם את זה נגשים, אני לא יודע מה יהיה אחר כך, אבל זה ייקח קצת יותר זמן מגבעה עם כמה חיות. אתה בעל משק. כן, משק קטן, אבל... משכון. אבל זה מספיק לי. מהבחינה הזאת אני לא צריך יותר. צועד עליהם הדרך. במשפחה אנחנו 5 ילדים, אני הבכורה, אחריי 4 בנים. שהשניים הקטנים נולדו כשאני הייתי בת 15-16, ככה שממש הייתי כמו אמא קטנה. עד היום. שאת כבר אימא גדולה. כן. סכין. אמא, לוקחת את זה אותי. תמיד, אמא שלי גם כשהייתי קטנה היא טיפלה בילדים. תמיד הייתה לי את הגישה לזה, אז אני אומרת, טבעי לי היה... להמשיך לאימהות. כן, בדיוק. עם הילדים שלי וזה, זה לא היה דברים, את יודעת. ידעתי איך לגשת, ידעתי איך לקלח, ידעתי איך לזה, ידעתי... אף אחד לא היה צריך ללמד אותי שום דבר בקטע הזה. מעבר אבל לגידול של האחים שלך, הקטע הזה של האימהות אצלה זה טבע, היא לא צריכה ללמוד להיות אימא מאף אחד, גם לא מהניסיון שהיה לך. אני חושבת שטכני היא פשוט בטבע של המילה אימא, א' מ' א', כתבו את זה על דורית, אין משהו. היא אימא, זה מה שהיא. היא כולה. ההחלטות שהיא תעשה זה תמיד ההחלטה הנכונה. הטונים שהיא תדבר, כל הדרך חשיבה שלה, אין משהו שהוא לא... שהוא סוטה מהאימהות הזאת, ככה אני רואה אותה. כי מה יש באימא שהוא כל כך אימהי בהתנהגות שלה? זה, תקרא לזה או הקשבה פנימית, או תחושה, אבל היא חשה את הצורך של האחר פשוט, של הילדים שלה. תינוק, בין שבוע, שבועיים, 3, היא יודעת מה הוא רוצה בדיוק. תמיד ידעה עם הבנות שהן תינוקות, את אומרת, איך את יודעת אם זה גזים, אם זה רעב, אם זה... היא תמיד הייתה יודעת בצורה הכי טבעית ופשוטה. כאילו היא כתבה מדריך איך להיות אימא, כאילו היא כתבה את זה. אז זה ברור, הכל מאוד ברור לה. אתה ראית את האימא שבה, עוד לפני שהיו לכם ילדים? זה הסיבה שהתחתנתי איתה, אני חושב. תודה רבה. באיזושהי נקודה מגיל 14, מכיתה ז' ככה, אפילו לפני, אף פעם לא חיפשתי חברה או בת זוג, תמיד חיפשתי אישה. כל בת זוג שהייתה לי הייתי בוחן אותה, הייתי מנסה לראות האם היא תגדל את הילדים שלי או לא. השאלה הראשונה שהייתה לי בראש. בתור נער? כן, כן. אני מדבר בחברה הראשונה שלי. והיה לי ברור, כל החיים היה לי ברור שאני מוצא עבודה שאני עובד אותה בבית כדי שאני אגדל את ילדים. היה לי ברור שאני מגדל אותם, אף אחד אחר לא יכול לגדל אותם. לא היה אפילו משהו קרוב לא היה לי ספק בזה בכלל, זה היה לי מאוד מאוד ברור. למה? אני סומך עליו. זה היה, כן, מהבחינה הזאת. אני הרגשתי את הקטע האימהי אצלי כל כך חזק בקטע של לגדל את הילדים, רק על עצמי יכולתי לסמוך. אף אחד אחר, באמת, אף אחד. ועד גיל 29 אני מדבר איתך, אני מחפש בת זוג. רק את זה. הרוב המטרה שלי בחיים היה לחפש בת זוג, אישה.
ובשנים האחרונות, 2-3 שנים האחרונות, זה הפך להיות ממש מקצוע שלי, ממש מקצוע. הייתי מסיים פתקים בכיס, הייתי יוצא לדייטים של פעם אחת, לא יותר מפעם, אני לא חושב שהיה מישהי שיצא איתה פעמיים. הייתי יוצא איתה, היינו יושבים בבית קפה, מדברים, הייתי ממש עושה לה רעיון עבודה, ממש. רעיון אמהי. רעיון, אמהי. הייתי יושב, וזה מה שהייתי רואה, אולי הייתי מחפש את הדמות, האם היא מגדלת את הילדים שלי או לא, זה היה נגמר בשיחת טלפון, תשמעי, כנראה זה לא מתאים, חבל לשתינו כאילו לבזבז זמן, והלאה. עד שהגיע מצב שאמרתי, אני לא יכול, אני כבר מרגיש שאני לא יודע מה אני מחפש. כי זה היה ממש משימה שדבקתי בה, והייתי חוזר על עצמי, וזה היה כל כך טכני, שאמרתי, ישבתי עם חבר שלי, אמרתי לו, תשמע אורן, אני עושה הפסקה שנה, אני לא יוצא עם אף אחד. אני חייב לדעת מה אני מחפש, אולי אני, הבעיה אצלי. הייתי פשוט לבד על כדור הארץ, ממש, לא פחות מזה. לא פחות מזה, הייתי הולך למיטה, והייתי פשוט צועק לאלוהים, צועק אליו פשוט, תן לי את האישה. נפל לי הסימון שבעולם יש כמה מיליארד של נשים בעולם, והסיכוי שנמצא את אותה אחת הוא 0. הבנתי שאין סיכוי שזה יקרה. טוב, ואז היה לי איזשהו דיל עם אלוהים, ישבתי בדיוק על פרויקט גמר בלימודים, שראיתי שגם אותו אני לא יכול לסיים את הפרויקט הזה, ישבתי איתו ואמרתי לו, תשמע, יש לי 2 בקשות אליך. 1, אני חייב למצוא אישה. ו2, תן לי לסיים את הפרויקט גמר. ממש באותה נשימה זה היה, והבטחתי לו שאם הוא יעשה לי את זה, אני אתן לו משהו בתמורה. במילים האלה, מה שעשיתי איתו עסקת חליפין, והיציאה הבאה הזאת הייתה דורית. שיצאתי איתה ואת הפרויקט הגשתי בזמן והכל היה בסדר. אז זה ככה התחיל הקשר שלי אליו, לבורא, מהאמונה האמיתית, כאילו, יש עם מי לדבר. עשיתי איתו עסק, עכשיו ברגע זה עשיתי איתו עסק, יש שם משהו, יש משהו מחוץ לי. כדי שנאכיל אותם, זה השעה שלהם, כן, הם ממש רוצות לאכול. רק לפני הכניסה צריכים להשביץ את התיש הזה. התיש פשוט, הנה הוא בורח לי. הוא רואה את החבל, הוא בורח, הוא יודע. קושרים אותו. זוזי, תודה בשבילך. אבל מה שלא יהיה, הרצון של האוכל יותר חזק מהקשירה. זה בטוח. אפשר להיכנס בביטחה. ואז נילי, אחותי הגדולה, באה אליי עם טלפון, אמרתי, תשמע, פגשתי מישהי, אתה חייב שיתפו עליך, ייבול עליך, אני חשבתי שיש לה חבר או שהיה לה, אבל דיברתי איתה, היא פנויה, אתה חייב להתקשר, לא התקשרתי אליה. היא אומרת לי, מה, לא התקשרת אליה, מה, אתה גנוב, תתקשר אליה עכשיו, בטח אין לה מה לעשות, שישי וזה, תתקשר, ישבה לי פה. אמרתי לה, בסדר, נתקשר. עכשיו, כשהייתי מתקשר למישהי, היו 2 שאלות שהייתי שואלת בהתחלה. שאלה ראשונה זה בת כמה היא, שהיא לא איזו ילדונת שתשגע אותי, תוציא אותי כאילו מהזה, ודבר שני, איפה את גרה? כי אם את לא גרה ברדיוס, אז אי אפשר לפתח קשר נורמלי, חבל על הזמן. אז שאלתי אותה בת כמה היא עברה את השלב הזה, איפה את גרה? היא אומרת לי במושב היוגב. אמרתי לה, איפה זה מושב היוגב? היא אומרת לי, בעמק יזרעאל. כן, ישר שמעתי שהוא כזה, את יודעת, הוא לא... הייתה שתיקה כזאת, הוא התבאס, כאילו, הוא שמע שזה רחוק, הבנתי שזה רחוק לו, כאילו. ואז הוא כזה בסוף שואל אותי, טוב, אז מה את אומרת? נו, מה את אומרת? מזלו, הייתי במצב רוח טוב, כי אם לא הייתי במצב רוח טוב, הייתי אומרת לו, יאללה, ביי. ומזלו, הייתי במצב רוח טוב, אמרתי לו, יאללה, בקלילות. בקלילות, כאילו. אז יאללה, בקלילות, נו, מה אתה כזה כבד? ואז בקטע שאמרתי ככה, בקלילות הזה, אמרתי לה, טוב, יאללה, בסדר. כן. למחרת קבענו לצאת לאיזה בר. לא יצאתי אף פעם לאיזה בר עם מישהי בדייטים, רק בית קפה. שתות כוס בירה, מה נשתה קפה? כן. בקיצור, ישבתי איתה. והלכתי
הייתי חוזר אחרי כל דייט, הייתי חוזר לחבר שלי, אז הוא אמר לי, נו, מה הבעיה הפעם? אמרתי לו, עזוב, שתוק, כאילו, אל תדבר. לא יודע, היה משהו שונה, אל תדבר איתי על זה, בואו נדבר על משהו אחר. והקטע שחיפשתי אצלה, אחרי שהתחתנו, הייתי שואל אותה, או לפני, הייתי שואל אותך, מה הקטע שלך? אני עוד לא מבין מה הקטע שלך. יש לה קטע לכל בן אדם. ולא הבנתי מה הקטע שלה. היה לה כזה שמחת חיים וכלילות כזאת וזה. אמרת לי, אין לי שום קטע. אני יודע שהיא מחביאה את זה יותר טוב. עד שהבנתי שאין לה קטע, כאילו. היא פשוט היא, זה הקטע שלה. היא פשוט היא. היא דורית, זה אני. זאת החבילה, אתה רוצה כך, לא. ומה יש בחבילה הזאת? בדיוק את החלק השני שלי, בדיוק מה שחסר לי. אם נפגשתי עם כל כך הרבה בחורות, אולי היו מתאימות לי פי 1000, אני לא יודע, סתם אני אומר, אבל מרוב כל הקטעים שלהם, אתה לא יודע מי הבן אדם בכלל, אני לא יודע מי ישבתי. גם את עצמי לא הכרתי, האמת. כי הקטע שלי היה יותר גדול משל כולם. כאילו, עד שהצלחתי להוריד ממני את השכבות לידה, כאילו, היא כמו מכונת שיוף ענקית כזאת, אתה עומד לידה ואתה משפשף שכבות, מוריד. עד שהיה לי אומץ, מה שנקרא, להיות, אוקיי, זה אני. הרבה שנים של בשתי על עצמי, תחפושות. למדתי שאין הבדל בין הנותן למקבל. טוב, מפה לשם בפגישה השנייה היא כבר שאלה אותי מתי מתחתנים. ותוך 4.5 חודשים כבר התחתנו. כבר נגמרה החתונה, כאילו. והיא שואלת אותי למה, כאילו, הלמה זה ברור היה לי, איך שישבתי איתה בערב הראשון, היה ברור לי שהיא מגדלת את הילדים שלנו. שאין לי בכלל זכות, כאילו, איבדתי את הזכות הזאת בשנייה. היא התנדפה לי באוויר. הכל היה בידיים שלה. לא יכולתי לראות את עצמי מגדל את הילדים לידה. ממש תחושה כזאת, זה היה לי ברור מאוד. ומה היה בגיא אמרת, אוקיי. אני ישר על הפגישה הראשונה, קלטתי, אמרתי, זה גבר, זה מה שחיפשתי. איך שהוא דיבר, הסתכלתי עליו, ממש, הוא רק הגיע, בפגישה העיוורת. איך שהוא דיבר, איך שהסתכלתי עליו, אמרתי, זה גבר, חבל על הזמן. זהו. לא איזה ילד יפה, ולא מישהו שמתעסק את יודעת, בשטויות, לא יודעת, מישהו שיש לו דרך ארץ, גבר בשבילי פשוט. והוא היה. כן. מיד ראיתי את זה. שיש נשמה שמתאימה לי ביקום. ואז ממש, באותה נשימה של דורית, הכל כאילו טק, הכל, בטיל, זרם, עברנו למושב. הכל כזה נפל במקום. קודם כל הבאתי לי כמה תרנגולות, בניתי להם לול קטן, ואחרי זה קנינו 3 גדיים. קנינו גדי ו2 גדיות. ובניתי להם דיר קטן, וזה היה אחת מהפסגות שלי בחיים, מבחינת הגשמת החלומות. התחתנתי, יש לי את הבעלי חיים, בית קטן במושב. שם זה היה, מבחינת מילוי, התחלתי להרגיש סוף מתרוקן מהבורות הגדולים שהיו לי בבטן כל החיים. הוא ישב בבית ובנה לול, והבאנו עיזים, והבאנו בית קטן. כן, כבר שמה איך כבר שמה, הייתי יושב על כיסא, הייתי מסתכל על התרנגולות ועל העיזים, על הגדיים. הייתי מסתכל, והייתי מתמלא. זאת אומרת, זה היה בשבילי כמו תינוק שלא יודע, מקבל את הדבר שהכי חסר לו. פשוט מתמלא. וכשעברנו לפריגן, אז אוריה נולדה, וזה כבר היה משפחה. וזהו, שם הייתי בטופ של השיא שלי בחיים. אני טיפסתי על הפסגה הכי גדולה שהייתה לי אי פעם בחיים. בתוך הטופ הזה של החלום, בדיוק כמו שהיית חולם אותו, הוא התגשם.
הרגשת שזהו? יש תשובה ללמה אני כאן, אני מלא, אני יכול לא חשבתי על זה. לחפש. לא חשבתי על זה, זה נעלם לי. בשלב מסוים זה נעלם לי. לא, אבל אז שמה בדיוק התחלת עם ואז התעורר, בדיוק. דווקא אז שמה, כאילו שכבר הייתה משפחה והכל נראה, הוא פתאום התחיל כזה, רוצה לשמור, התחיל להניח תפילין, היה מעצבן אותי איך שהוא מניח תפילין, יואו, לא הייתי יכולה לשמוע אותו. תצאת. קורא כאילו, בקול רם, אתה יודע, ואני הייתי אומרת לו, לא ככה קוראים את זה, היה קורא כל מילה, זה היה מעצבן אותי לשמוע את זה. יואו, הייתי נגנבת. התחילה להיפתח התהום זאת אומרת, תהום כל כך גדולה, שום דבר לא התחיל לסתום אותה בכלל. גם חרדיות הייתה על הכיוון, וחשבתי ששם אני אמצא את זה. כל הזמן חיפשתי את האנשים המאושרים. מי לעזאזל מאושר? מי יודע מה הוא עושה פה? להיות בקבוצה עם אחי חבריי. אכן כבר נסו מזה. עכשיו, ברקע מאחורה בעצם אמא של גיא, כל הזמן למדה קבלה. וכל פעם שהיינו נפגשים, הייתה מדברת איתנו על זה. אוקיי, ואנחנו מקשיבים, בסדר, גיא היה מתווכח איתה כל הזמן, כל מיני דברים, ואני מהצד מקשיבה, בסדר. הייתי מתווכח איתה, מה זה ויכוחים על הקבלה? הייתי אומר לה, את לומדת קבלה. עם אבא שלך, זיכרונו לברכה, סבא, היה יודע מה את עושה, הוא היה מתהפך בקבר. וויכוחים, חבל לך על הזמן. והיא, כן חמודה. והיא ישבה לי פה, במיוחד שהיא ראתה את כל החזרה בתשובה, ידעה בדיוק לאיזה כיוון אני הולך. והיא אמרה לי, תלך לשיעור, פעם אחת, תלך. ואז גם אחותי הקטנה, שלי, גם כן נכנסה לדרך. היא גם כן אמרה לי, גיא, אתה חייב ללכת, זה חבר'ה אחרים, אתה לא יודע מה זה. ואני אמרתי לאמא שלי, תשמעי, פעם אחת שבאנו לשישי שבת, למרכז, אמרתי לה, אני אבוא לשיעור אחד, רק בשביל שתרדי ממני. פשוט ככה. ולמה ענתי לקבלה, שאמא ואחותך שלי... קבלה? מה זה קבלה? קבלה לומדים אחרי... איך אומרים? ש"ס, פוסקים, לא יודע איך אומרים את הדברים האלה. אחרי שנכנסת לפרדס, פשט, רמז, דרש, סוד. לומדים את זה יחידי סגולה, לומדים את זה במערה, מה זה נשים לומדות קבלה? פשוט קאט, זה היה נראה לי כמו קאט. ואמא שלי עקשנית, יודעת להתעקש, ואני כל החיים שנלחם איתה בעקשנות, והיא תמיד צודקת, כמו דורית. כמה שאני נלחם איתה, תמיד הן צודקות בסוף. הלכתי לשיעור, אני יושב על הכיסא, מתחיל השיעור, טוב, אני לא מבין כלום כמובן מה שאומרים. זה קלישה כבר שאני לא יכול להגיד אותה, אבל... וואלה, הבן אדם מדבר עליי, על הנקודות שחיפשתי כל החיים שלי. לא הצלחתי אפילו לקרוא להם בשמות, או לזהות אותם, או להתקרב אליהם. הבורות הכי עמוקים שהיו לי, הוא עושה כמה קשקושים על הלוח, אני רואה, וואי, זה עליי. ואני רואה, וזה מה שחיפשתי כל החיים. פשוט, אני לא יודע איך להסביר את זה. השאלות שטחנו אותי, של המשמעות שלי בעולם, פק, ככה, כמו פאזל מול העיניים שלי. אני רואה שם כאילו, אמרתי, את זה אני רוצה. את ההרגשה הזאת, אני לא זז מפה, אני לא יכול לזוז מפה. זה היה פשוט, לא בלתי ניתן לתאר את זה במילים. נו, אני אומר לכם, מגיל 13, אני אומר לך, אני מחפש, חופר בגוף שלי פיזית גם, ממש, חפרתי לחפש מה אני עושה פה. ובשעה אחת אני יושב, והכל מסתדר לי. הכל בצורה מושלמת ונעימה ונינוחה. אני נגמרה ההרצאה, ישבתי ככה,
לא יכלתי לזוז, כולם קמו מהכיסאות, אני פשוט לא יכלתי לקום מהכיסא. אני לא אשכח את ההרגשה הזאת, את התמונה הזאת, שאחר כך כולם התפזרו, אני נשארתי שם, נשארתי בחדר. ואני מסתכל על כמה חבר'ה, כאילו, שלמדו, תלמידים ותיקים. אני מסתכל עליהם, עומדים, מדברים בפינה, זה היה נראה לי כמו סרט, כאילו אני מחוץ למציאות הזאת. יצאתי משם, לא, הלכתי לדבר איתם עם החבר, והייתי חייב לשבת לידם, להרגיש טיפה את מה שהיה סביבם. אז דיברתי איתם, לא זוכר מה דיברתי איתם. הרגשתי כולי בתוך רחם חמה כזאת. זה היה הרגשה שלי אחרי השיעור הראשון. כך הולך ומטייל, לקבל פני מלך מתכונן, ומסב פניו אחור, והמלך לידו, בשמחה גדולה, בכל כוחו ומהלל, כך הולכים ומטיילים. את זוכרת אותו חוזר מהחוויה הזאת? מהשיעור? כן, כן, הוא היה בהיי כאילו. אני נגנבתי איך פתאום, אחרי כל הוויכוחים שאני שומעת, כל פגישה עם אמא שלו, שהוא מתווכח איתה, פתאום הוא התחבר לזה, כאילו משהו קרה לו שם. ואז חזרנו הביתה, ודורית אמרה לי, אוקיי, אם אתה רוצה ללכת בכיוון הזה, אז חותכים את הכל, מההתחלה מתחילים. אמרתי לו, אנחנו נלמד ביחד. עוצרים הכל, הולכים ביחד ללמוד קבלה. שנינו ביחד. פתחנו ביחד את הספר, התחלנו לקרוא כזה את ההתחלה, ואז אני, כאילו, פעם ראשונה הבנתי מה זה קבלה. נפל לי כזה הסימון. הבנתי שכל התורה שלנו, שזה לא הסיפורים הגשמיים שלמדנו בבית ספר. זה לא חרדי עוד יותר קיצוני. זה לא ספר היסטוריה, שזה מדבר עלינו, שזה על כל בן אדם באופן אישי, כאילו, על הנשמה שלך, מה היא רוצה, מה היא מחפשת, על המבנה שלה, על איך היא בנויה, כאילו. אז מה יש לך לנסוע להודו לחפש כל מיני, לחפש את עצמך? אני הסתובבתי באופוריה מוחלטת. פשוט, אין מילה אחרת לתאר. אופוריה. אני הולך ואני פשוט, בלי מדרכה למטה. אנחנו כבר יודעים שאופוריה היא לא רגש שמחזיק מים. אבל מה שבטוח, באמצע החיים, באמצע החלום, השעון הרוחני מצלצל. גיא ודורית מתעוררים למציאות חדשה. מה משתנה במשפחת דיין? איך החוכמה משתלבת עם חינוך הילדים? ובסופו של דבר, מהו החלום ומהי המציאות? כל זה בחלק הבא של משפחה אחת. הנה באלו הדברים, אגלה לך ליבי, ואני חושב עליך, המובחר מכולם.